שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט של כיתה ח'. היום נדבר על נושא שכל אחד מאיתנו מכיר מקרוב, רשתות החברתיות. אנחנו משתמשים בהם כל יום, לצפות סרטונים, לדבר עם חברים, אולי לשתף תמונות. אבל האם הן מקרבות אותנו, אולי דווקא פוגעות בנו? בואו נשמע מתלמידי כיתה ח'. לדעתי הרשתות החברתיות הן אחד הדברים הכי טובים שהמציאו. בזכותן אנחנו יכולים לשמור על קשר עם חברים ומשפחה, אפילו אם הם גרים רחוק. אני בעצמי הכרתי חברה חדשה דרך קבוצה באינסטגרם, ואפילו למדתי מתכונים ובדיעים חדשים בעברית מטיק טוק. בנוסף, יש המון ידע שזמין לנו, סרטונים שמסבירים לנו שיעורי בית, הרצאות קצרות, כתבות, זה ממש עולם שלם בכף היד. אני גם חושבת שהרשתות החברתיות נותנות לנו הזדמנות אמיתית לבטא את עצמנו ולגלות מי אנחנו. אפשר להעלות ציור, שיר, צילום או מחשבה אישית ולקבל תגובות מעודדות ומחזקות. זה גורם לנו להרגיש גאווה, ביטחון ושייכות לקהילה גדולה יותר. לפעמים פוסט אחד קטן יכול לעודד מישהו אחר או לגרום למישהו להרגיש שהוא לא לבד. אני גם חושבת שהרשתות הן גם מקום להפצת ערכים חיוביים, שמירה על איכות הסביבה, כבוד הדדי וסובלנות. כשמשתמשים בהם נכון, הן יכולות להפוך לכלי שמשנה את העולם לטובה. צעד קטן בכל פעם. מעניין, אז את בעצם אומרת שזה לא רק בידור, אלא גם כלי ללמידה. אבל יש מי שחשב אחרת. נכון, אני חייב להגיד שאני לא כל כך מתלהב מרשתות. הן אולי נותנות לנו מידע, אבל הן גם לוקחות לנו זמן יקר. כמה פעמים תכננתי ללמוד למבחן ופתאום מצאתי את עצמי לאסוף סרטונים. זה עלול לפגוע בביטחון עצמי ובחיים האישיים שלנו. בסוף, במקום להיות עם חברים או משפחה, אנחנו תקועים מול המסך. אתה מעלה נקודה חשובה. אז כדאי שנבדוק אם באמת יש סיפורים שמראים את הצד החיובי וגם את הצד המסוכן. נכון מאוד, אני רוצה לתת כמה דוגמאות. מצד אחד שמעתי בחדשות על נערת צעירה שעלתה סרטונים ביוטיוב והיום היא כוכבת בינלאומית. זה מראה כמה כוח יש לרשתות, אפשר להתפרסם, להשפיע ולהגשים חלומות. אבל מצד שני היו גם מקרים קשים, בני נוער שנפגעו מבריונות ברשת, הערות אכזריות ואפילו זיוף של פרופילים. לפעמים זה אפילו נגמר בעצב ובכאב גדול. זה מזכיר לנו, הרשתות הן כמו אש, אפשר להתחמם לאורן, אבל אם לא נזהר הן עלולות לשרוף. יפה מאוד, שמענו כאן דעות שונות, יתרונות גדולים לצד סכנות אמיתיות. אז מה הפתרון? לא לוותר על רשתות כי הם חלק מחיים שלנו, אלא לדעת איך להשתמש בהם בצורה חכמה. לקבוע זמן מסוים ביום לגלישה, להיזהר ממי שמבקשים מאיתנו פרטים אישיים, לא לפרסם כל דבר, ובעיקר לזכור שהעולם האמיתי, החברים והמשפחה, חשובים יותר מכל לייק או עוקב. תודה שהאזנתם לנו. זכרו, הרשתות בידיים שלנו, אם נשתמש בהם בחוכמה, הם יחברו אותנו.